כמה אלוקים היה איתך בדרך, נשמה תאורה שלי מהחלב של אמא. אתה יודע שנולדת, סליחה, החבר שלי, התלמיד שלי, קוראים לו אשר. כל ההיריון, הכל היה תקין. הוא בקשר איתי יומיומי. הוא מנהל לי את העמותה בארצות הברית, הוא ילד מקסים, אני קורא לו ילד כי הכרתי בתור ילד, אבל הוא היום בן 30 עוד מעט. בחור זהב טהור, אין בו עצם אחד, אין לו וריד אחד עם רוע, כלום. הכל טהור. ההיריון תקין, אחי. הוא התקשר אליי עכשיו, אומר לי, עכשיו אני מבין את הברכה שאתה מברך אישה בהיריון. שתחזרי הביתה בידיים מלאות. פתאום אחרי הלידה, מוצאים את הבדיקות הרגילות ורואים שהסיטורציה, החמצן בדם נמוך מאוד. מגלים חצי לב עובד, חצי לב פשוט לא עובד. לא מובן, לא דול, אין שום הסבר רפואי, מה קרה שם. כל האולטרסאונים הכל טובים, הכל היה בסדר. פתאום חצי לב לא עובד. סליחה על מה שאני אגיד לכם, אחים יקרים שלי. אתה נולדת עם לב עובד, אלוקים היה שם, אחי. זה שנולדת ויקחו אותך אחרי 8 ימים, עשו לך ברית מילה, זה אלוקים ניסה לך את הלב. יש אנשים שחצי לא עובד להם, ולך הוא עבד על מלא. לך הוא עבד על מלא, אחי. אלוקים היה איתך כל כך הרבה פעמים בחיים שלך. הוא מנשק אותך כל בוקר שאתה קם בבוקר. הוא מנשק אותך כל בוקר. אלוקים נתן לך זוג הורים. נתן לך לחם על השולחן. נתן לך בגדים על הגוף. נתן לך חברות טובות. נתן לך חוכמה, בינה ודעת, שהמוח מבושל, מבושל. יש אנשים שהמוח אצלהם, סליחה על הביטוי, לא התבשל, לא נאפה, והוא לא מאה. ואת בריאה בנפשך, השתבח והתעלה שמו לעד. כמה עוד את רוצה שהשם יתברך יעשה לך כדי שתאמיני בו שהכל יהיה בסדר?